אדם אינו פועל בלי תכלית. אנחנו חפצי תענוג, וכל הפעולות שאנחנו מבצעים, מטרתם הסופית היא ליהנות. אם תראו אדם שמבצע בעולם הזה פעולה שלא מרחיקה אותו מסבל ולא מקרבת אותו אל התענוג, הוא לא שפוי. כי הוא פועל בניגוד לתכלית שהוא הציב לעצמו. אני רוצה ליהנות. למה אנשים מתחתנים? הרי להתחתן זה סוג של בית סוהר. אתה לא יכול לקום מתי שאתה רוצה, אתה לא יכול לישון מתי שאתה רוצה, אתה לא יכול... אין דבר כזה לא זמין. תקנה עוד טלפון. מה זאת אומרת לא זמין? אתה צריך לדין וחשבון. עכשיו, הוא הרווק המושבע. זה שהטיף לכולם שאסור להשתעבד לאף אחד, הולך להיכנס לתוך משטר קפדני מאוד של דין וחשבון. אני לא יכול להיות שכיר בחיים שאני רק עצמו, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. חוץ מאשתי. אז הוא שכיר. הוא שכיר אצל אשתו. איך הוא עשה את זה? איך, מה הוא חשב שיקרה? תשובה. הוא השתעבד. מדעת. אתם יודעים מדוע? הוא הצטרף לסוג של קאט שנקראת נישואין. ולמה הוא עשה את זה? בסיבה פשוטה. כי הוא הסתובב עם החופש שלו ועם העוצמה שלו ועם השלטון שלו ועם הכוח שלו בכל העולם, ויום אחד הוא ראה איזו אישה שרק מלראות אותה הוא הרגיש, קוראים לזה פרפרים. לא יודע מה עשו הפרפרים שקוראים לזה על שמם, אבל הוא מרגיש מילוי עצום, צבעוני, שהוא מעולם לא חווה. אז הוא אומר, מי צריך חופש עם בצוהר כזה? אני זוכר, אני הייתי בכלא באר שבע, מהרבה שנים, בהרצאה כמובן. אני יודע שכולם דנים לכף זכות תמיד, בעיקר אנשים דתיים, אבל בסדר. עכשיו, הזמינו אותי לבוא, אני קפצתי למציאה, למה? אני, כשהיו המלמדים שלי רוצים להפחיד אותי, אני אקח אותך לבית סוהר. יבוא שוטר, אקח אותך לבית סוהר. היום אומרים שזה לא חינוכי, אבל זה עבד טוב דווקא. ויום אחד מתקשר אליי מישהו, הוא אומר, שמע, רוצה להזמין אותך להרצאה בכלא באר שבע. אני הייתי סקרן כל כך לראות את אותו מקום שכל הילדות שלי חששתי ממנו. כן? הגעתי לשם. נכנסתי פנימה, אני אגיד לכם את האמת, היה לא נעים בכלל. אתם פעם חשבתם איך מרגיש אדם שעומד לתת הרצאה בפני 200-300 איש, שרואה בעיניים שלהם, שהם רואים בעיניים שלו, שהוא רואה בעיניים שלהם, שהם בכלל לא רוצים להיות כאן עכשיו. והם יושבים ומחכים שתעשה טובה ופשוט תתפנה מכאן. זה לא נעים בכלל. חוץ מזה שגם היו שם אנשים שהכרתי, שבכלל אמרו שהם בחול, ואני לא ידעתי שבאר שבע זה חוץ לארץ. אבל בסדר. בקיצור, דיברתי שם, כשסיימתי את ההרצאה, מפקד הכלא מלווה אותי החוצה, ואני, לא יודע להסביר לכם, אבל הרגשתי לא טוב. כל הדלתות שנסגרות ונפתחות, והרעש, ועצם האידאה שאנשים שדיברת אליהם ויצרת איתם קשר לא יכולים לצאת החוצה והם נשארים מאחור, זה עושה הרגשה לא טובה. כנראה שהחברתי, אז מפקד הכלא אומר לי, כבוד הרב, אל תרחם עליהם. אמרתי לו, למה לא? אמרתי לו, הרבה סיבות. קודם כל הם נמצאים כאן בזכות. דבר שני, הם מאוד מאוד התאמצו כדי להגיע לכאן. ודבר שלישי, הוא נעמד כמו מנהל מלון, אבל לי, תגיד לי, מה כל כך רע פה? עכשיו, אני, כל היקחו אותך לבית סוהר, עבר לי באותו רגע בראש. אם זה כל כך טוב פה, למה אמרו לי כשאני אקח אותך? אני לא התנהגתי טוב אז, כן? הוא אומר לי, מה כל כך רע פה? זה לא מה שמספרים לכם בחוץ. יש שלוש ארוחות חמות ביום, יש בגדים על חשבון הבית, יש ניקוי חדרים,
יש שולחן ביליארד, פינג פונג, כדורגל, יש טלוויזיה בכל חדר, יש אוניברסיטה פתוחה, יש... מה כל כך רע פה? יש עבודת חוץ. יש פנסיה משירות בתי הסוהר. מה כל כך רע פה? אתה לא מאמין לי, הוא אומר לי? אתן לך דוגמה. ישב פה בן אדם 3 שנים על שוד מזוין של סניף דואר באר שבע. מה אתה חושב, אדוני הרב, הוא עשה כשהוא השתחרר? אני אספר לך, הוא נסע לקניון באר שבע, פרץ 3 מכוניות, נתן את הנקודת ציון למשטרה, שלא ייקח להם הרבה זמן למצוא אותו, הוא נכנס פה לעוד שנה. מה יש לו לחפש בחוץ? משפחה אין לו, ביטוח לאומי לא מכיר בו. מה יהיה כתוב בעיתון עוד 3 ימים שהאדם חסר בית קפא למוות על ספסל בשדרה באר שבע? פה יש לו חיים. לפני שהשתכנעתי, ברחתי משם. זה לקח לי זמן, אני מודה. לא ביום אחד הגעתי לתובנה הזאת. אבל למה אנשים חוששים כל כך מבית סוהר? מעבר לביזיון, בית סוהר זה העונש הכי גדול שאפשר לתת לבעל הרצון לקבל, לנהנתן. כשאתה הורג נהנתן, הרגת אותו. אז בשנייה שלפני המוות הוא אומר, וואי, לא צריכתי למלא את הרצון שלי, נגמר. אבל כשאתה מכניס בן אדם לבית סוהר, וקובע לו מה הוא יאכל, ומה הוא ישתה, ומתי הוא ישן, ומתי הוא יקום, ומתי הוא יתעמל, ומתי הוא לא יזוז, ומתי הוא עוד במסדר, ומתי, אתה בעצם שולט על הברז של הרצון לקבל שלו. זה עונש נורא. למי שמאמין שבחוץ הוא יכול למלא את הרצון שלו טוב יותר. אבל מי שהגיע למסקנה שהאהבה שלו נמצאת בבית סוהר, בשבילו צריך להפוך את הגדרות, כי הוא ינסה לפלוש פנימה. אנשים מתחתנים כי הם הגיעו למסקנה שחיי הרווקות החופשיים והלא מלחיצים ועל לעשות מה שאני רוצה, הביאו אותי למדרגה 5 בסולם התענוג. לא יותר מזה. מלראות אותה, הוא ב7. ההפרש הזה בין ה5 המוכר ל7 קוראים לו פרפרים. ואז הוא אומר, מי צריך חופש אם בצוהר כזה? ואז הוא נכנס. וזה נגמר. והוא נשאר עם הגדרות, והאהבה מתה, ואז הוא מתגרש. כי הרי למה הוא נכנס לבית סוהר? כי הוא האמין שיהיה לו שם טוב. אם לא טוב, שם כבר עדיף בחוץ. כל מה שאנחנו עושים הוא מתוך חשבון. או בריחה מסבל, או רדיפה אחר תענוג. למה האדם אחרי צבא מחליט לנסוע לדרום אמריקה ולא ללכת לאוניברסיטה? למה? הרי הוא רוצה ללמוד. אז למה הוא נוסע לטייל? הוא אומר, תקשיב, הצורך שלי בלנסוע לטייל גדול יותר כרגע מן הצורך ללכת ללמוד. אז אני הולך לשם.